בסדר, בוא תראה בסדר פה. אחד, בסדר. תעמוד בפנים אלינו, לך תשאיר קצת.
לחיים. מחלקת קוצבים, המחלקה המובילה בברמד, מברכת את כל עובדי ברמד ואת המפעל לרגל חגו 35 שנה להיווסדו, ואנחנו מקווים לקראת העשור הבא לחזור להוביל את ברמד גם בכמויות ובאיכות. ולכל עובדי ברמד אני מאחל למילניום הבא שתהיו בריאים כמוני. ואל מר עם פיטה נוסעים בגיבוי שלי לאזור המרכז וחלוקות באזור הצפון וכל הארץ. ורניק הגדול, משימות החזקת מחלקת פלסטיקה, טיפול בתבניות גומי ומתן שירותי פיתוח בעיקר למחלקת קוצבים. עמוס קבל קריאה תקופה במאגר עברון ויש את הצוות. כל הכבוד.